חבורת תלמידים אלופים יוצאים פה מהכיתה. שיעורים תרגילים, וואלה מילה תהיה הצלחה. על מי אתה חושב שאתה בא לפה צועק? פרויקט, הילה. כפי, רב תחומי. הופ, חוויה. שמאל ימין שמאל לך, אחיות זמיר מגיעות לכיתה. תלמידים תלמידות, שמואל ושרה, אסתר הודיה. הבאנו את כל העיר עליכם, נשבע תהיה בגרות מלאה. צבי, קידום חרדי. כל התלמידים מוכנים. רותי, 1, 2, קום. ישראל, 1, 2, קום. מושיגו, 1, 2, קום. איפה נפתלי, 1, 2, קום. נחמן א', נחמן מאיר, הקשב. אביעד, אליה. הקשב, כל התלמידים החדשים במונדך ערודה הרבו על הראש שלך. תכינו את הספר כי זה שיעור מדעים. מעריכים את העשן, את חצור הגלילית. כל הבנים בסנוקר הם משחקים, אבל את רות הם לא מנצחים. הם צועקים עליי להיכנס לכיתה, אבל משום מה זה נשמע לי כמו יש הפסקה. אחת, וכבר כולם בבתים, בעבודה, בעיר כולם. בשביל פרדי ומאיה, כל המורים שלי מתפטרים. אחת לאיזו ויורם, איתי ומוטי מחסלים. לימור דודו ושרה, דניאל ומיטל גם. כולם מוכנים עם טבק, רבק, רבק, כל התלמידים מוכנים. דריה, 1, 2, קום. אדר, 1, 2, קום. שניאור, 1, 2, קום. איפה בנימין? 1, 2, קום. רבקה דניאל, מעיין פריאל. כל התלמידים בקידום באים לך ערבודה הרבו על הראש שלכם. תלמיד בלי חשק, כי כל תלמיד בגרות. ישוב שיחה בבוקר. כל יום. כי כל תלמיד בגרות, כל מי שנבחן, כל מי שלמד, כל מי שהגיע, כל מי כל שעבר. תלמיד בגרות, איך קמת? כל תלמיד בגרות. עברת? כל תלמיד בגרות. איללה, כל תלמיד בגרות. נועם כהן, כל תלמיד בגרות. ניתאי, כל תלמיד בגרות. יואב ושרה, כל תלמיד בגרות. אליורדנה, איילת השחר נוריאל בן איש. כל תלמיד בגרות. כל התלמידים בקידום באים לך עבודה הרבו על הראש שלכם. וואי וואי.